كان معدل سوء التغذية الحاد بين الأطفال تضاعف 3 مرات خلال الأسبوعين الماضيين. שלום רב לכל מי שצופה בסרטון הזה. קוראים מירום ברסלבסקי. אני בן 22 בירושלים, חייל בצבא ההגנה לישראל, ואני אסיר של שרה אל-קודס ג'יהאד אסלאמי יותר משנה ו9 חודשים. אני כבר שנתיים נמצא פה בעזה, שנתיים שאני סובל עקב מערבות גדעון הזאת שהבאתם עלינו. נגמר לי האוכל והשתייה. אם לפני כן היו נותנים לי קצת, טיפה, היום כבר אין כלום. מהבוקר עד ללילה אני סובל פה סבל שלא נראה טוב. כף רגל על הראש, יש לי כאבים בידיים וברגליים. מסתחרר ואני לא מצליח לעמוד ללכת לשירותים, אני לא מצליח. אני לא מצליח לנשום, אני לא מצליח לחיות. אני חייב שתוציאו אותי מפה. אתם חייבים לעצור את מה שאתם עושים פה. החיילים של השריה נתנו לי לראות טלוויזיה, ונתנו לי לראות ילדים מתים מרעב, כולו עצמות. והעיניים שלי אני רואה את הילדים שלהם עצמות. זה לא הגיוני וזה התעללות בחפים מפשע. אסור לכם לעשות את זה. אני מתחנן אליכם, תכניסו לי אוכל לפני שאני מת. בסרטון האחרון שלי אמרתי שהמחלה הבאה שלי באדם שלי אחד נתניהו, ואני הייתי כל כך קרוב למות. אם לא החיילים פה אני מת. אתם חייבים להוציא אותי מפה. מה נסגר איתכם? מה הולך איתכם? למה אתם עושים לנו את זה? תכניסו אוכל. אני חי על פחות מליטר מים ביום. אני שרוע על המיטה, על המזרון 24 שעות ביממה. אני על סף מוות, ואני בטוח שכלום כמו שאני, כל האסירים האחרים באותו מצב נפשי ובאותו מצב גופני, אני בטוח בזה. אנחנו חיים סבל של גיהנום. לפני כן הייתי מדבר עם החיילים של שריה, היו עוזרים לי במה שצריך. היום נגמר האנושיות, כמו שנגמר לכם האנושיות שלהם נגמרה. בבקשה תחזירו את האנושיות לרצועת עזה. בבקשה תכניסו קצת מים ואוכל. לא ביקשתי כלום. 3 גרעיני פלאפל, זה מה שאכלתי היום. אתמול אכלתי אולי בקושי צלחת אורז. אני לא אוכל ואני לא שותה. פשוט אין פה אוכל. האוכל לא קיים. האוכל פה לא נמצא. 4 חודשים שאני כבר נמצא בעינוי גופני, נפשי. כל היום אני מחזיק את הבטן שלי, כל היום אני מחזיק אותה. בבקשה תעצרו את הגיהנום הזה שאנחנו נמצאים בו. בבקשה תעצרו את הסבל הזה שאנחנו נמצאים בו. ואני מתחנן אליכם, אל תעצרו את המלחמה. תמשיכו את הלחימה, תמשיכו להרוג ילדים קטנים ולהרביע אותם ברעב. זה על הדין שלכם ועל המצפון שלכם, לא על שלי. רק תתנו לנו אוכל, אם לא בשביל רצועת עזה, בשביל החטופים. בבקשה תכניסו לנו אוכל ושתייה, אני מתחנן.
وجبة الخراب.